עשרים זה לא סטייל מי יודע מה ולמה הם עשו אותו כזה קצר מי לזזל דמיין אי פעם שהם עוד ישימו את רחל על שטר חשבה בלי להגיד בקור השיער הצמידה יד לאף הראש ירד הראש עלה נקבע בקצה האצבע והרים את המראה משאירה בקצה החותם כתם של אבקה מתוק כמו תחפושת פורים של חתול תמים כמו ביס ראשון בסופגניה אומרת יש לי בור באמצע החזה ששום דבר פעם לא ימלה הבור העמוק כמו חול שחור שאף אחד לא רואה אז עשרים זה לא סתם מי יודע מה וגם אצלי צר כמו לנמלה כן גם אני סוחרת על כתף דלה זה שהחשיך פתאום לאן נזל לי שוב היום צונחת לאחור לאט הניחה את המראה בצד תופסת את הראש בשתי ידיים Yeah.